קהל קדוש, נתניה, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, ואת המשפחה האבלה. הקדוש ברוך הוא ייתן להם כוחות, ובעזרת השם, בעזרת השם, עוד ישמע בכל הארץ ובכל העולם בשורות טובות לעם היהודי. והשם ינקום דמם של כל הנרצחים. האמת שנכנסתי לכאן, סיפרו לי בדיוק ככה על הנפטר, על הנרצח. ואני רוצה להגיד לכם משהו. חלי רן המתוק, ככה שהוא חבר שלי, סיפר לי על המשפחה, על מה הם עוברים. ואני רוצה להגיד לכם, כל פעם שאני מגיע לסוכת אבלים של הורים קוברים ילדים, אז אני תמיד רוצה לחזק דווקא את הקהל שנמצא כאן בדרשה שהיא דרשה לא של פעם אחת היא פעם אחת בחיים. והלוואי שהחבר'ה הצעירים יבינו כאן, המבוגרים ודאי לי שיודעים את זה. אני לא בא לחדש לכם שום דבר, נתניה. אני רק בא לחדד משהו שאולי חס ושלום שכחנו, שאולי חס ושלום פספסנו, ואם זה עדיין לא מאוחר, שלא נאבד את זה בכלל. המדרש אומר שהיה בחור צעיר, רבה, שלמד בתלמוד תורה, והוא למד, ברוך השם, תורה. ובתורה הזו לומדים דרך ארץ, מוסר וערכים, מה שפה במדינה הזו לא רוצים ללמד או ללמוד. באחד הימים הוא לומד את קהלת זין, פסוק א' שכתוב שם, טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. ילד בן 12 לומד שעדיף להיות עם שם טוב משמן טוב. פשט הפסוק, עדיף להיות עני אבל אדם טוב מאשר להיות עשיר בזכות שהיית אדם רע. עדיף להיות אדם טוב שהשם שלך טוב, אבל להיות בלי כלום בכיס, מאשר שבנית לך שם של איזה עבריין או איזה מושפע או איזה אחד שרואים אותך עוברים צד שני, אבל יש לך מלא בכיס. כי בסופו של דבר, טוב שם משמן טוב, ויום המוות מהיוולדו. מתי מגלים מה עדיף היה בחיים? השם או הכסף או השמן? השם. השם, איך אתה יודע את זה? שאחרי 120, שמזכירים ומדברים על הנפטר, אף אחד לא אומר על העבירות שלו. אף אחד לא מזכיר את התוצאות שהוא השיג. כולם מזכירים רק את המידות שלו והמעשים הטובים שלו. בחיים לא תשמע בסוכת אבלים אף פעם. אתם הייתם בסוכות אבלים, זה לא פעם ראשונה, והלוואי זו הראשונה והאחרונה שלכם. אבל אף פעם, אף פעם, אף פעם לא מזכירים בסוכת אבלים מה הנפטר השאיר, אלא איזה דברים טובים הוא עשה לאחרים. זה מה שהוא השאיר. אף פעם לא תשמעו שום דבר חוץ ממעשים טובים של האדם שהיה כאן. נתניה, דרך אגב, יש ששואלים שאלה, מה הקשר טוב שם משמן טוב ליום המוות מיום היוולדו? אז ודאי שיש קשר. יש קשר גדול. כי רק אחרי שמתים, מבינים מה היה נכון לחיות בחיים. ואתם יודעים מה הכי נכון לחיות בחיים? זה לא לקחת לעצמנו. זה לתת לאחרים. כי מה שלקחנו לעצמנו, את זה לאף אחד לא מזכירים. אף פעם לא יבואו לסוכת אבלים של אבא שלך, ויגידו בסוכת אבלים של אבא שלך, איזה בית הוא קנה ואיזה רכב הוא רכש ואיזה בגדים הוא לבש ואיזה נעל הוא נעל. את זה לא תשמע על אבא שלך. אתה יודע מה תשמע עליו? איזה בגדים הוא הלביש למי שלא היה להם, ואיזה נעליים הוא נעל למי שהיה קרוע להם, ואיזה בית הוא נתן או ערך למי שלא היה לו, ואיזה רכב הוא קנה לאיזה בחור שלא היה לו. מה שהוא נתן לאחרים הוא לוקח איתו. מה שהוא לקח לעצמו אף אחד לא מזכיר לו. את זה מתי מגלים? בסוכת אבלים. פעם שאלו אותי, איך אתה יודע מה זה שם, מה זה שם משמן? אז פשוט, כתוב, על פי מעשיו של האדם, כך קרוי לו בשמו. נגיד אדם שעובד בצבע, אז קוראים לו יוסי הצבאי. אדם שאיש מחשבים, אז אני יודע מה אומרים לו, עובד, אני יודע מה, קומפיוטר, אני יודע מה, אחד שהוא חס ושלום, כל אחד מקבל את השם שלו לפי מה שהוא עושה. לא עלינו, לא עלינו, להבדיל בדברים אחרים.
אחד שהוא, יש לו שם של עבריין, הוא עשה לעצמו שם, עשה קצת פשע, נהיה עבריין. אחד שהוא נותן כספים ולוקח על זה רנטות, שתבח שמו לעד, אז קוראים לו איציק רנטה, אני יודע מה, למה קוראים לו איציק רנטה? כי הוא אוהב רנטות. השם של האדם זה המעשים שלו. לא קנה לעצמו אדם שם, אלא על פי מעשיו. אומר קהלת, טוב שם, מי שם אין טוב. תעשה דברים טובים. זה מה שיזכרו לך. זה מה שלומד ילד בן 12 בתלמוד תורה, מה שפה לא רוצים. ביום השני אומר המדרש ברבל לתלמוד תורה, הוא לומד כבר את הפסוק זין בית. מה כתוב שם? טוב ללכת אל בית האבל מאל בית משתה, כי זה סוף כל האדם והחי ייתן לליבו. יעני, אם יש לנו שתי אופציות, או חפלה, או סוכת אבלים, סוכת אבלים. אזכרה או בר מצווה, אזכרה. למה? טוב ללכת אל בית האבל מאל בית משתה. למה עדיף בית אבל מבית משתה? כי בבית אבל ילד בן 12 מבין מחר כולם מתים, חוזר בתשובה, משנה את המעשים, לומד מוסר, יהדות, ערכים. אבל בן 70, איפה שיש חפלה, חושב שאחרים רק מתחילים. הוא בטוח, זהו, עכשיו התחלנו את החיים. יש הרבה הבדלים. הרבה הבדלים. אחד ההבדלים זה שאם באים לסוכת אבלים שני אויבים, שם נפתח הלב, נהיים אוהבים, עושים שלום. ובחפלה אפשר לבוא שני אוהבים, אחים, ומאסתלה לדקור אחד את השני. שם אוהבים יכולים להיות אויבים. פה אויבים, נהיים אוהבים. יש הרבה הבדלים למה טוב לבוא לבית האבל מאל בית משתה. יוצא אותו רבי, אומר המדרש, מבית האבלים. בא אליו חברו לבית מדרשו. אומר לו, רבנו, נאה דורש, נאה מקיים. אומר לו, יפה למדנו ודרשנו, בוא נקיים. אומר לו, מה למדנו ולא קיימנו? אומר לו, למדנו טוב ללכת אל בית האבל, מאל בית משתה. אמר לו, ואמר לו, יש פה בנתניה סוכת אבלים, בוא נלך. אמר לו, בוא. ילד בן 12 נכנס לסוכת אבלים, הוא אומר, חשכו עיניי למראה עיניי. הוא אומר, לא ראיתי, לא ראיתי דבר כזה אף פעם, פעם ראשונה בבית אבלים. מה ראית? אומר המדרש, ראה אבל יושב על הרצפה, חולצתו קרועה, מנחמים יושבים כדרך כל הארץ, היה שם אדם שדיבר דברי תורה, סוף הדרשה רבי חנניה בן הקשיא, התגדל והתקדש מרבה, יצאו אמרו המנחמים מן השמיים תנוחמו. דרך אגב, רבי יעקב קולי, בעל המחבר מעם לא כותב, אסור להגיד משתתף בצערך. אסור להגיד את זה. מי שאומר את זה, נופל בצערו שלו. למה? אחד הדברים שהשם שונא זה שקר. אל תשקר את האבל. אל תגיד לו אני משתתף בצער שלו, כי אתה לא משתתף בצער שלו. אתה אחרי שנייה נכנס לאוטו, שומע מוזיקה, אתה פרחן, הולך שותה, אישה, ילדים, מסיבות, אירועים, אל תשקר. אל תגיד משתתף בצערך, אתה משקר לו. אומרת הגמרא, כל הוא אומר אני והוא לא אני, יסיים את החיים אני. כל הוא אומר שהוא נכה והוא לא נכה, יסיים את החיים נכה. אל תגיד לו משתתף בצערך. מה תגיד לו? השמיים ינחמו אתכם, מן השמיים תנוחמו. טוב, יצא משם. אומר המדרש, אמר לו, נאה דורש, נאה מקיים, קיימנו. יש דבר אחד שאתה חייב לקיים עוד. מה? אומר לו, מצווה גוררת, מצווה. אומר לו, פה יש עוד סוכת אבלים, פה בנתניה, עוד רחוב, שתי דקות הליכה יש עוד סוכת אבלים. בוא, הלך. אומר המדרש, נכנס אותו רבי בן 12 לסוכת אבלים שנייה. אומר, לא האמנתי שזה מה שראיתי. אומר, נכנסתי, ראיתי פרצופים אחרים, עדה אחרת, אני יודע מה, צבע קצת שונה. אבל עם יהודי. ראיתי אבלים על הרצפה, חולצה קרועה, מנחמים כדרך ארץ, יושבים על כיסא רגיל, אחד דיבר שם תורה, בטח לא כפירה, סוף הדרשה רבי חנניה בן הקשיא, קמו אבלים קדיש, התגדשנו על השמועה, בא? מן השמיים תנוחמו יצאנו. זה כל המדרש. ילד בן 12, נכנס באותו ערב, פעמיים באותה שעה לסוכת אבלים, הוא רואה מנהגים, אותם מנהגים, אותם הלכות בשני סוכות אבלים שונות לגמרי. אומר המדרש, ולא מצאתי בסוכת האבלים שום הבדל. מה הם נהגו, הם נהגו. מה הם עשו, כך הם עשו. אומר, ולא מציתי הבדל בם, לא היה שם הבדל. וככה עברו יום, יומיים, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים. המדרש אומר 70 שנה. איך כותב תהילים? ימי שנותינו בהם 70 שנה. אומר רבי, וזה אתה חוזר, אני בית העלמין, ויש לי מסקנה לחיים ממה שעברתי 70 שנה, מאז שדרכתי פעמיים בסוכת האבלים. אומר לו, מה ההבדל? אומר, מצאתי שבסוכת האבלים אין הבדלים.
אבל הבדל אחד יש. אמר לו, אין הבדלים ויש? אומר לו, כן, אין הבדלים, אבל רק אחד מצאתי. אומר לו, מה מצאת? אמר לו, סוכת אבלים ראשונה שנכנסתי, שם ישב שבעה בן על אבא שלו. הוא בכה ביום הראשון, ביום השני פחות, ביום השלישי כבר הפסיק, ביום הרביעי כבר צחוקים, בחמישי דחקות, בשישי חיכה לקום בשביעי. בשביעי שהוא קם, הנחת רווחה. אחר כך בשלושים סוף סוף, גזז, סתפר, ציפורניים, מקלחות כמו שצריך, גיוץ, כביסה. חזר לחיים, מנגלים, צחוקים, משחקי כדורגל, זה בשושו, לא יותר מדי. בא לאירועים בחוץ כזה, כך מעטפה אחי, לא נעים מה יגידו, קברתי אבא, אתה יודע. חי, אבל בשושו. אחרי השנה עשה השכרה, יצא מהבלות, חזר לבלות על מלא. חזר לחיים. שנה, שנתיים, פחות מניינים והשכרות, הילד חזר לחיות. אומרת הגמרא, זה סוכת אבלים ראשונה שהיה רבי שהיה בן 12. אבל שהוא היה בסוכת אבלים הראשונה, הוא הלך אחרי זה לסוכת אבלים שנייה, והוא אומר שלא היה שם שום הבדל. אבל הבדל אחד קטן, הוא אומר, היה. בסוכת אבלים השנייה ישב אבא שקבר את הבן שלו. הוא אומר שם הדמעות היו לא יום יומיים, שם זה היה דמעות של יום ראשון, ביום השני, ביום השלישי, בשבעה, בחודש, בשנה, בשנתיים, בעשר, בעשרים. הוא אומר, וזה אתה חוזר אני מבית העלמין. ומעיד אני בחיי, שלא פסקה דימתו של אבא, אשר קבר בנו לפני 70 שנה. אומר, אני מעיד לכם, שאיפה שבן קובר אבא הוא בוכה יום יומיים, שבוע שבועיים שוכח, ממשיך לחיות, אבל איפה שאבא קבר את הבן שלו, הוא בוכה עד שהוא נפטר. החיים שלו זה לא חיים. עד שהוא נפטר, הוא לא מפסיק לבכות. ומפה לומד את הגמרא מסקנה אחת, אהבה שהורים אוהבים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. אבא מוכן למות למען הילד שלו. היום ילד לא מוכן לענות לאבא שלו לטלפון. דור שאיבד צלם אלוקים, בושה וחרפה. דור שאיבד מה זה כבוד לאבא ואמא. דור שיכול לענות לאבא ואמא. דור שהמלצרית שמשרת אותו חצי שעה מקבלת 200 שקל טיפ. אבל אמא שלו שמשרת אותו ומאכילה אותו וקונה לו וסוחבת למענו, לא מקבלת בנו 100 שקל מתנה פעם אחת. דור שחבר שלו נהיה יותר טוב מאבא שלו. דור שחבר שלו, אומרת הגמרא, זה דור שחבר שלו נהיה יותר טוב מאבא שלו. מכיר מישהו שבועיים נהיה אח שלי, אבל לאבא שלו מתחצף. מזמין חבר של שבוע, עושה לו מנגלים. מתי הזמנת פעם אחרונה את אבא שלך למנגל? אומרת הגמרא, יבוא יום אחד, אתה תראה שכולם יפילו אותך. איך אומר דוד המלך? איך אומרת הגמרא בסוטה ממתת, אויבי איש אנשי ביתו? אתה תראה שהכי קרובים אליך יפילו אותך. יום אחד תגיע לבית משפט ילשינו עליך. גם מי שלא מי, אשר בטחתי בו אוכל לחמי, הגדיל עליי עקב. יום אחד אתה תראה שאחרי 20 שנה, זה שהיה לידך הנהג שלך באוטו, האח שלך הזה, זה מי שבגד בך ומכר אותך, ילשין עליך המלשין הזה. אבל יש אחד בעולם, אחד בעולם שבחיים למכור אותך ולא ילשין עליך, זה אבא שלך. איך אומרת הגמרא, נשאר אחרון אצלך. כמה אנשים באים בוכים לי, רבנו, רבנו, הרב, אני מתגעגע. איך אנשים נזכרים בהורים שהם כבר לא כאן? איך אנשים בוכים עליהם שהם כבר לא כאן? איך הם רוצים אותם בחזרה שהם לא כאן? למה רמב״ם כותב, הרמב״ם כותב, הנשר הגדול, טבע רע יש באדם, להעריך רק כשהוא מאבד. הוא קודם כל מאבד, אחרי זה הוא מתחיל להעריך. אני לא יודע איך החיים של ההורים האלה הולכים להיראות אחרי המקרה הזה. אני רק יודע דבר אחד, כולנו נמשיך את החיים, כולנו בהרגלים שלהם ממשיכים את החיים. יש זוג אחד שלא ממשיך לחיות אחרי הילדים האלה, זה ההורים. יש זוג אחד שבחיים לא מוותר עלינו, זה אבא ואמא, כולם יוותרו עליך. ההורים שלך לא, נכון, יש הורים לא נורמלים בדור הזה. יש, לא חסר משוגעים, אבל רוב ההורים מוכנים למות למען הילדים. אני לא מבקש הרבה פה, נתניה. לא באתי לחדש לאף אחד פה חידושים. לא באתי להגיד לכם דברים שאתם לא יודעים. רק באתי להעיר לכם ולהעיר אתכם ולהעיר את תשומת לבכם. שלא תזכרו בהם שהם כבר לא כאן. שלא תזכרו שהם כבר הלכו מכאן. תכבדו אותם. תעשו להם כבוד. תשמרו עליהם.
אל תחשבו שיש הבדל בין תינוק לזקן, תזכרו, הייתם תינוקות, מי שם גידל אתכם. יום יבוא הם יהיו זקנים, שלא תזרקו אותם. הם לא זרקו אתכם לבית יתומים. אל תזרקו אותם לבית אבות. אל תהיו כפויי טובה להורים האלה. אומרת הגמרא, לא מציתי הבדל בין תינוק לבין זקן. מה הוא צריך, הוא צריך. זה צריך טיטולים, גם זה צריך טיטולים. זה צריך שיאכילו אותו, גם זה צריך שיאכילו אותו. זה צריך שיתייחסו אליו, גם זה צריך שיתייחסו אליו. זה צריך שירימו אותו שהוא נופל, גם זה צריך. זה צריך שיקלחו אותו, גם זה צריך. זה צריך שיקחו אותו לרופא, גם זה צריך. אין הבדל בין תינוק לזקן. שהיית תינוק שאמרו עליך, שהיית תינוק לקחו אותך, לא זרקו אותך, לא שמו לך פיליפינית או לקחו אותך לבית יתומים. אל תזרוק אותם לשום פיליפינית ובית אבות. אל תהיה כפוי טובה. אל תהיו מהילדים האלה שעליהם התכוון אלקנה שאמר לפנינה, טוב לך אני מעשרה ילדים. אני יותר טוב לך מעשר ילדים. אני לא אזרוק אותך. אלה יום אחד, העשרה אלה יתווכחו מי ישמור עלינו מחר. יגידו, אתמול היה התור שלי, אני קיימתי, זהו, אני עשיתי את שלי. אני בעוד 10 ימים. אלה 10, נאכיל אותם, נגדל אותם. אלה יום אחד יגיע 10, כל 10 אלה. לא יוכלו לגדל אותנו אחד, אנחנו. אל תהיו כפויי טובה עליהם. זה הזוג הכי חשוב בשמיים. לפעמים אני מסתכל, אני רואה בחור צעיר, הכיר איזה חבר, אני יודע איפה. שבוע, שבועיים, אח שלי, אח שלי. בוא אחי, בוא נאכל עליי, בוא נשב עליי, בוא זה עליי. מתי פעם אחרונה קראת לאבא שלך, אבא, אני רוצה להזמין אותך לאכול עליי. זה שהאכיל אותך כל החיים. זה שנתן לך לשתות ולאכול כל החיים. מתי פעם אחת הזמנת אותו? אתה מכיר איזה חברה שבוע, שבועיים, קונה לה שעון ב-14,000. מתי פעם אחרונה קנית לאמא שלך שעון קטן ב-800 שקל? אתה מכיר איזה אחת שאתה לא יודע מחר מי היא תהיה, איפה היא תלך? אומרת הגמרא, יש אחת בעולם הזה, אחת בעולם הזה. ואני יש לי אישה צדקת ובילדות צדיקות, ואני אומר לכם עם כל זה, שנשים לא ייפגעו ממני, ההפך, שילמדו את הילדים שלהם, שילמדו את הבנים והבנות שלהם. יש אחת בעולם הזה שבחיים לא בוגדת, לא תובעת מזונות, לא תעשה לך שיימינג ופוסטים בפייסבוק, לא תלך עם חבר שלך. אם אתה מת, היא מתה אחריך, היא לא ממשיכה. אם יצאת אלום קרב מעזה, היא לא תגיד לך, אני צעירה, אני צריכה להמשיך. יש אחת כזאת, זאת אמא שלך. שכחו למד אותנו את זה. היום למדים אותנו הכל, אבא ואבא שווה משפחה. אבל אבא ואמא שווה אלוקים, שכחו למד אותנו. שכחו למד אותנו שההורים האלה זה הזוג הכי יקר שיש בעולם. אני לא יודע מי ממכם פה עדיין, ברוך השם, זכה שההורים שלו בחיים. אל תחכו שהם יגיעו לבית חולים. אני רוצה להגיד לכם משהו. לפני 4 חודשים נולד לי נכד, הייתי בהדסה עין כרם. זה אחד המראות הכי כואבים שהיו לי בחיים שלי. עם כל השמחה שהייתה לי, אני תמיד לוקח מוסר ממה שהקדוש ברוך הוא מראה לי. נכנסתי לכניסה של הדסה. ישב בצד שמאל על ספסל בחור זקן לבד. אחר כך על כיסא גלגלים ישבה אישה מבוגרת לבד. אחר כך על כיסא ככה גלגל את עצמו איזה מבוגר לבד. וראיתי איזה 7-8 מבוגרים יושבים לבד. בדרך לילדות יש שם, הלכתי שם, היה שם מקום של ילדים. ראיתי ילד סביבו, זוג הורים, ילד אמא לידו, ילדה אבא לידה. איזה מסקנה הבנתי. שילד חולה, הורים סביבו, שאבא חולה, הילדים לא שם. הם עושים טובה שהם באים לשם. ואם הם באים, באים לשעה, זה מספיק. הייתי פה, סימן טבעי. שלא נהיה מהילדים האלה. שנהיה מהילדים האלה שמחורים להורים, כי הם מחורים אלינו. תראו את ההורים פה, שמעתי שהאימא פה, שם ייתן לה רפואה וחיים. כוחות, האבא. עם כל הכבוד פה לחבר הכי טוב, לאיש הכי קרוב. יום, יומיים, שבוע, שבועיים, כולם ממשיכים. יש זוג שלעולם לא ממשיך, בטח לא ממשיך כמו שהיה לפני. זה הורים שאיבדו ילדים.
אתם רואים את זה, אתם צריכים להבין את זה, שיש זוג שאוהב אתכם לנצח נצחים, זה אבא ואמא, אל תנטשו אותם, אל תאכזבו אותם, אל תתחצפו אליהם, אל תהיו כפויי טובה אליהם. יש לכם הזדמנות, תחבק אותם, תחבקו אותם, לנשק אותם, תנשקו אותם, להוציא אותם לבלות, תוציאו אותם, הם לקחו אותנו לטיולים, תוציא אותו לטיול. כמה הוציאו אותך לטיולים? תוציא אותם לטיול גם אתה. השם נתן לך, תחשוב עליהם לפני הכל בעולם. כי לפני כולם בעולם זה היה הכל בשבילך. יש מחקר שעשה אותו איזה אדם, פרופסור גוי. הוא אומר 92.1% מהממון שמרוויח הורה בעולם, זה ממון שהולך על הילדים שלו. 92% מרוויח 10,000, 9,000 עליהם. גנים, פועטון, תחתונים, גרביים, טיטולים, מטרנות, מה שצריך. הוא לעצמו 10%. אומר, עשיתי מחקר, כמה ילדים שמים על הורים? הוא אומר, הלוואי והיה 10%. 2.3% ילדים נותנים להורים. אומר, והופתעתי שגם אלה שנותנים זה משהו נדיר. איזה בושה. איזה בושה. הלוואי שאת המחקר הזה עשה רק על הגויים. מקווה שאצלנו היהודים המחקר הזה, הורים נותנים 90% לילדים, וילדים מחזירים 40%, 50%, בסדר? אני לא אגזים. שלא יגידו קיצוני. יש לי בחור, סיפר לי לפני שבוע, שהוא קנה ערכת קריוקי. הוא אומר, אמא שלו אישה מבוגרת, בת 66-7, באה אליו הביתה אחת שאהבה בצעירות שלה לשיר. אז היא לקחה בערכה, כשהוא התחילו לשיר שירים של פעם, אלי לוזון, זה. אז הוא אומר, אמר לה, אמא, וזה, איך הערכה, וזה, אומרת לו, וואו, איזה יופי. היית רוצה לצאת כזה הבית? היא אומרת לו, כן, אבל בטח זה לך יקר. אמר לסדר, יקר, לא, מה פתאום, מה אני צריכה, אני כבר בוגרת, גם כמה אני אשאיר פעם בפעם, באף פעם, נו. מספר לי, אומר לי, הרב, אני בזכות השירים שלך רוצה לשמח אותך, מה? הוא אומר, איך שיצא מהבית, התקשרתי, הזמנתי לערכת קריוקי. הוא אומר, לא, עברו 3 ימים, ברוך השם, הגיע לערכת קריוקי. הלכתי, הרכבתי לה את הערכה, חיכיתי שהיא תחזור מהעבודה באחד בצהריים, היא נכנסה, אמרתי לה, אם אקחי את המיקרופון, תתחיל לשיר. כמה נשאר בזכותך. הגיע הזמן שגם את השירי קצת בזכותי. שקצת נחשוב עליהם אחרי הדרשה הזו. כי הם לא קצת, הם הרבה חושבים רק עלינו. שלא נמכור אותם. הם לא מכרו אותנו. בפדיון הבן בא, הכהן שואל את האבא, תגיד לי מה אתה רוצה? את הילד או את הכסף? הוא אומר לו, ברור שאתה ילד. כהן אומר לו, אתה בטוח? אולי תשאיר לך את הכסף, ככה תהנה, תלך לאן שהוא תבלה. תשאיר לי את הילד, מה אכפת לך? הוא אומר לו, לא, מה פתאום? מה צריך כך? אתה מוכן לשלם הכל? אומר לו, כל סכום, תביא לי את הילד. אומרים במדרש, זה רמז, לזה שאתה הולך לשלם על הילד הזה לא רק היום, כל החיים אתה הולך לשלם עליו. אם אתה לוקח אותו עכשיו, זה לא רק תשלום עכשיו של מטבעות. אתה כל יום תוציא עליו מטבעות. אתה מוכן? אומר האבא, כן, הילד שלי. ואנחנו מה איתנו? אנחנו מוכנים קצת להחזיר להם? קצת לזוג הזה שלא יכול בלעדינו? הזוג הזה שאם נופל לנו ציפור, אינו מוכן שיקחו לו יד? אני לא רוצה הרבה, נתניה. ברוך השם, יש פה, היו פה את כל הרבנים הכי טובים. אני הקטן שבקטן. ומבקש הכי קצת ממכם. את המינימום. תחסו את מי שכיסה אתכם. תחבקו את מי שתמיד חיבק אתכם. תחממו את מי שדאג שלא יהיה לכם קר. תסמכו את מי שדאג שאם יש לכם חס ושלום טיפה של דמעות, ניגב לכם מיד. אל תשכחו אותם, נתניה. בשביל אף אחד ושום דבר. אל תצערו אותם.
תסמכו אותם. תסתכלו על ההורים האלה שאיבדו ילד. תזכרו, זיכרון אחד לנצח. שמה שהם בוכים, אף אחד לא יבכה עליו. מה שהם בוכים עלינו, אף אחד מאיתנו לא יבכה עלינו. כי יש זוג בעולם שלא עוזב אותך. זה אבא ואמא שלך. הייתה לי בחורה עכשיו מעלה אדומים, בכתה לי, בעלה היה מתעלל בה. היא אומרת לי, שנתיים, שנה וחודשיים הייתי נשואה לו. התעלל בי, לא אמרתי לאבא שלי כדי לא לצער אותו. אמרתי, אני מוכנה לסבול, שאבא שלי לא יסבול. כי אבא שלי ידע שרע לי, אבא שלי ימות מצער. ויום אחד כבר לא יכולתי, התקשרתי, אמרתי, אבא, תבוא תיקח אותי. שאל אותי מה קרה. אבא, אני מהיום שהתחתנתי איתו מהשבוע הראשון, הוא מתעלל בי, לא אמרתי לך, אבא, רק תבוא תיקח אותי. היא אומרת, הנסיעה בינינו רבע שעה, הוא היה תוך 3 דקות. היא אומרת, אם בעלי היה בבית, הוא היה גומר אותו. אמרתי לבעלי, אבא שלי עומד להגיע, אם אתה תהיה כאן, אני אבקר את אבא שלי בצוהר 30 שנה, ואבא שלך יושב עליך אבלות. היא אומרת, איך שאבא שלי הגיע, הוא הגיע עם סכין. הוא אמר, אני אעבור בשביל הילדה הזאת. אף אחד לא מוכן להרוג בשבילנו, יש רק זוג אחד שמוכן להרוג, למות, לחיות, זה אבא ואמא. שיקם אותה, נתן לה הכל בחיים. 5 שנים, גרושה עם ילד שהייתה בהיריון, התגרשה. הוא מגדל את הילד ואומרת, זה לא אבא שלי, זה אבא של הילד שלי. אבא שלו יזרוק אותו, אבל אבא שלי לא יזרוק אותו ואותי. אל תצערו את הזוג הזה. זה הזוג הכי חזק בעולם. פעם שאלו איזה מאמר, מה הזוג הכי חזק? הוא אמר, לא אבא ואמא. זה זוג מנצח. אני מאחל לכם שתדעו רק בשורות טובות. שתשמעו רק ישועות ונחמות. שתזכו ונזכה כולנו לראות בביאת משיח צדקנו. במהרה בימינו. אמן ואמן. נתניה. יכול להיות שאמרתי פה דברים שקצת לא נעימים לאנשים מסוים לשמוע. אם מישהו נפגע מה שאמרתי, אני מקווה שפגעתי בול. ברוכים תהיו בכל הברכות. שניפגש רק בשמחות. שלא נראה אף אחד מסנטימטר שזה קשור באבא ואמא שלנו. במיוחד בהורים שלא עזבו ילדים. במיוחד בהורים שנתנו את החיים לילדים. במיוחד להורים שמשום דבר עשו הכל למען הילדים. שכל הורים שיש להם הכל עושים שום דבר. יש בדור הזה גם משוגעים כאלה. לצערי יש כאלה משוגעים. אבל רוב ההורים משוגעים על הילדים. שלא נשגע אותם. כי אם נשגע אותם יום אחד נשתגע בלעדיהם. תזכרו את זה. נתניה, אני אוהב אתכם. הלוואי שפעם הבאה שניפגש זה יהיה בבית שמחה ולא בבית אבלים. אמן, במהרה. שכל השיעור הזה יהיה לעילוי נשמתו של יוחאי בן זכריה וסיגלית, השם ינקום דמו. שהקדוש ברוך הוא ינצח לנו את כל המלחמה הזו. ושיחזרו כל חיילינו הביתה לשלום. ושכל השבועים יחזרו הביתה בריאים ושלמים. ושימח שימם של זרע המלאק שלא יישאר אחד מהם. הקדוש ברוך הוא יכחיד אותם. וימחה שמם מעל פני האדמה במהרה, אמן ואמן. נתניה, ברוכים תהיו בכל הברכות. רבי חנניה בן הקשה אומר, עצר הקדוש ברוך הוא לזכור ישראל, ולפיכך רבן תורה המצוות שנאמר, אדוני יחפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.